כמה מאוד מלהרשים בשבועות האחרונים. כדור לדרור ניר. עכשיו תבוא המתפרצת של הפועל רעננה עם שלושה שחקנים. שמר ברחוק, וזה צריך להיות כרטיס צהוב ראשון במשחק הזה לאושר אבו. צהוב מוצדק, חסם עם הגוף, לא הלך לכדור. ודיברנו על זה, ודיברנו על זה, על מנו, עמנואל גולדברג, שחקן ארגנטינאי, קטן, מהיר, זריז, כוח מתפרץ, מזהה את היתרון שלו מול אושר אבו, שהוא יותר כבד, יותר גבוה וחזק, ומנסה לשחק איתו על המהירות, זה עולה למכבי תל אביב בכרטיס צהוב. גולדברג עם כדור חופשי של מכבי, של הפועל רעננה כמובן, עם האדום, והרחקה אחת לחוץ, עוד כדור של הרעננים. עד שני, זה כאב ראש למאמן. אסף מדר עובר שם, עכשיו ניסיון של גולדברג, מנו גולדברג, יכול להגביה כדור, יש לו את כל הזמן שבעולם לכוון את זה, מצב מסוכן, איזו החמצה. קשר אחורי נמצא לכדור החוזר, ולפני זה את מנו, מספר 5. שני השחקנים שצביקה צמח נותן להם לשחק, עושים פה לא מעט מהומות, בעיקר מנו בצד ימין של התקפת רעננה, וכרגע היא נראית יותר מסוכנת מכבי תל אביב. קרן של הפועל רעננה. הנה ההקבעה, מצב לא רע שם, אבל מכבי תל אביב מרחיקה. להיזהר במצבים הנייחים בהגנה. הנה עכשיו ההזדמנות. מצב מסוכן של הפועל רעננה, כדור טוב, וזה יהיה הראשון! איזה שער! שלמה שמר מסיים מהלך של שורי נוסונוביץ', והפועל רעננה עולה בדקה 13 ל-1-0, שער ראשון העונה. עמנואל גולדברג, מספר 5, דיברנו עליו, עושה לא מעט צרות לדרור ניר באגף הימני. מנצל שוב את היתרון של הזריזות והמהירות שלו. אושר אבו עוזר קצת מאוחר מדי, קצת רחוק מדי, ועל הריבאונד מגיע שלמה שמר. מה זה בקושי? בקושי, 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 הכדור מתגלגל, דור שמיר לא מצליח להרחיק את זה, והפועל רעננה... אייל כהן. עכשיו תבוא התנועה. אין הגיעת... יהיו קונפטים וכאלה? אני מניח שכן. מגיע לחבר'ה, לא? הנה ההקבעה, שמר פנוי, ולאן שמר נוגח? אוי, איזו החמצה! מה עובר על הפועל רעננה? שמר כבר צריך להיות עם שלושה, מיקום כל כך נכון, עצם העובדה שהוא מגיע לכל כך הרבה מצבים מעיד על חלוץ אמיתי, אבל הסיומת, הסיומת, והכדור החוזר, הכדור החוזר של סגי עטה, בלם, הייתה סוג של הרחקה עכשיו לדעתי. צלביאנסקי, בוא נפרגן לו על הכתוב, גולדברג. אי אפשר לא לפרגן לרענן על המשחק ההתקפי שלה, עושה התקפות יפות, גם מצבים נייחים רואים אותה מאיימת. כדור טוב, קרן של הפועל רעננה. וואי, יפה מאוד עם מנו גולדברג. ולא האח הצעיר של פבליטו האמר, אני מניח. איזה שער! ורום אפל שכבש לפני שבוע, בדיוק לפני שבוע, בתיקו אחת של הפועל רעננה, עושה את זה וקובע 2-1 להפועל רעננה. מכבי תל אביב פעם שנייה משאירה את השחקנים של רעננה לבד, לבד בקרנות. לא יכול להיות דבר כזה לבד, לדעתי עוד פעם אושר אבו. אבל מעבר לזה, דיברנו על זה שהפועל רעננה חייבת לנצל מצבים, אז בפעם הקודמת שמר לא הכי בולט ביחד עם מנו, מספר 5 בהתקפה של רעננה, אבל העבודה שנוסונוביץ' עושה, שמשחקים שני חלוצים, מפנה הרבה שטח, עושה כאב ראש לא קטן למכבי תל אביב, עכשיו גם כאב באזור מאוד רגיש, וגם ברגל של צלביאנסקי. אנחנו לא רואים מספיק בכדורגל שלנו, גם עדיין לא בנוער וגם לא בבוגרים. חצי מלאכה, זו אף פעם לא המלאכה המלאה. כן, נפלא בנס פה מנגיחה פחות.
נפתח את המחצית השנייה עם דיווחים שלך, עידו. כן, רן, אז בחדר הלבשה של מכבי תל אביב, אמיר תורג'מן מבקש מהשחקנים שלו לשמור הרבה יותר טוב במצבים הנייחים. לא יכול להיות שרננה מקבלת נגיחה חופשית בכל הרמה לרחבה. פועל רננה לוחצת את מכבי תל אביב, גולדברג על דרור ניר. עוד שחקן עם כושר גופני טוב מאוד, מנו גולדברג. גרץ נסה לעבור, הסתבך מעט שם. אגב, יש דבר כזה, זה חלק מהחוק, זה בסדר גמור.